תודה נשמה. ערב טוב, חברים וחברות. איזו זכות גדולה. זכות גדולה, כל אחד ואחת פה. שומעים בסדר בעזרת נשים הקדישה? תענוג. אז מה שרציתי לגעת הערב, זה בעצם להתחיל את הסדר מעכשיו, ליל הסדר, כן? כיוון שכידוע אני בן אדם מאוד מאוד מסודר, כל מי שמכיר אותי יודע שסדר זה הדבר שאני מתגדל בו, בראש ובראשונה. קודם כל סדר, דברים יהיו מסודרים, אין מה לעשות. זה אני. יש לזה את החסרונות של זה ואת היתרונות של זה. ברוך השם. רק להגיד את זה ככה זה מרגש אותי מאוד. ובעצם הסוג של הסדר ש... אני רוצה לגעת בו. שומעים בסדר דרך אגב? אין קצת איזה מבחינת אקו כזה? בסדר שומעים, בסדר, בסדר שומעים. צריך לכוון את הנמוך של הגיטרה. אה, פשש, איזה רצינית, טטיאני, לא ציפיתי אם שתעשי לי כזה טריק. הנמוך זה, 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 זה של למטה? או הגבוה? לא, לא. אה, הנמוך באמת, זה של למעלה. הנה. איזה פלא, בגיטרה, פעם ראשונה שאני שם לי שהנמוך הוא בעצם הכי גבוה. והגבוה נמוך. פלא גדול. בסדר? תודה. פלא שמימי. כחידושיה של אליטה. אז הסדר שרציתי לגעת בו הוא סדר שבעצם מאפשר לי לגשת לדברים נכון. זאת אומרת, כשאני מגיע לליל הסדר, אז באמת, באמת בליל הסדר עצמו יש משהו מאוד מאוד מסודר. אני באופן עקרוני, כשיש דברים נורא נורא מסודרים, אז אני נכנס למתח מזה. זה ממש דבר שמלחיץ אותי. כן, פלא גדול. אני פעם אחת זוכר שהייתי ב... הייתי מתארח בכל מיני מקומות שהייתי בצבא. שלום עליך, נשמה. הייתי מתארח בכל מיני מקומות שהייתי בצבא, אנשים צדיקים. וזוכר שככה הייתי בשבת אחת, באיזה מקום נפלא שהיה שם, הוא היה מאוד מאוד מסודר. וזה היה לפני השלב של הקידוש, אנשים עוד היו בשלב שהיו כל מיני טקסים נפלאים. והייתה שם דממה. של דממה שיש אותה בבתים שיש בהם דממה כזאת. אתם מכירים מה אני מדבר? דממה כזאת שלפני הקידוש, זה פחד אלוהים הדממה שלפני הקידוש. השם ישמור. אז מרוב לחץ פשוט מזגתי, היה שם כל אחד קיבל כוסית של יין, פשוט בירחתי הגפן ושתיתי. מרוב לחץ, התבלבלתי לגמרי. וכולם הסתכלו, נהיה עוד יותר שקט. היה לפני זה שקט, ועכשיו היה ממש שקט. ואני פשוט, אני כבר לא ידעתי מה לעשות, אמרתי, וואי וואי, אני לא יודע מה... ואז אחד מהילדים הסתכל, אמר, ככה ומזג לי עוד כוסית. הציל אותי הנשמה הזאת. ויש משהו בסדר שכשאתה נכנס אליו בצורה יותר מדי רצינית, אז זה נורא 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 מלחיץ. יש מחקרים שלא קראתי אותם, שעוסקים בעניין הזה שאנשים פשוט מתאשפזים וקוראים להם דברים לא טובים בעקבות ההכנות לליל הסדר. אני בטוח שיש כאלה מחקרים. בטוח, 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 בטוח. ואם אין, אז צריך שיהיו כאלה מחקרים. כדי לתת לנו בעצם קצת לבוא משוחררים בדבר הזה.
זאת אומרת, יש עניין, ורבי נחמן ככה הוא אומר שהעניין של הארבע כוסות של ליל הסדר זה קצת לשחרר אותנו. זה, כן, פלא גדול. זה המשנה התודעה המקומי, זה יין אצלנו. ובעצם להגיע לסדר בצורה שהיא עם סדר עמוק, זה בעצם להגיע עם העילה שלי שלמה, שהיא לא סדוקה. כיוון שברגע שאני מגיע בצורה שהעילה שלי נסדקת, אז אני נתלה בסדר החיצוני, אבל בפנים אני כבר שבור לגמרי, אין לי כבר כוחות. אני שם את כל המשקל האנרגטי שלי על זה שהדברים יהיו מדויקים. אני מורט לעצמי את הגבות, שהרצפות של הרצפה לא יהיה בהן אפילו חשש חמץ. ואני נכנס לאיזו היסטריה גם בלסדר את הדברים. ובעצם כל העניין של בכלל, כל עניין יותר עגול. צריך לקחת לתפוס את כל העניין הזה בצורה יותר עגולה. כל עוד אני לא מבין את הסוד של העיגול, אז השפיצים של היהדות יכולים להוציא אותי מדעתי לגמרי. בדיוק. הכל יותר עדין. אבל מה זה בעצם סדר? סדר פסח. סדר פסח זה עמוק מאוד. סדר זה סוד, דרש, רמז, פשט, סדר פה, פלא גדול. ברגע שיש סוד, דרש, רמז, פשט, סך, אז זה סדר פסח, פלא גדול. סדר פסח בהיפוך אותיות זה פרדס, פלא גדול. זה הפרדס, חברים. רבה נכנסו לפרדס, ניסו בעצם להגיע מהמקום של המפרע למקום של הכסדר. זאת אומרת, הסדר הוא מתחיל מהנקודה של העומק, שנקראת סוד, שזה השורש של הדבר, למקום של הדרש, של הרמזים, של הפשט, ואז כשזה מגיע לסך, אז זה בעצם מה שאני מדבר. אני בעצם, זה מה שיוצא לי מהפה. פרדסים של מתיקות. יהיה רצון שכולנו נזכה לפרדסים של מתיקות. שיצאו לנו מהפה פלאים נפלאים. כמו שאומר בשיר השירים, שלחייך פרדס רימונים. החלק הכי יבש שלך, המדבר הכי יבש שלך, כמו שנאמר, בשל, החלק הכי בשל שלך, כן, זה פרדס רימונים. זה שפע אינסופי. זאת אומרת, כולך כל הזמן באיזה שפע כזה. זה סדר פסח. זה הבקשה שלנו בעצם להגיע למקום, מקום של לתקן את הסדר זה בעצם לתקן משהו בצורת הדיבור שלי, שאני אדבר את העומק שלי. עוד ועוד, כל צעד שאני מדבר יותר את העומק שלי, אני מתקן את סדר פסח. פלא גדול. זה סוד נפלא מאוד. ובעצם ברגע שאני מתחיל לעשות, בעצם אני מתכונן לפסח כל השנה. מהבחינה הזאת, כיוון שכל פעם שאני עושה צעד שהוא מחבר את הפשט לסוד, אז משהו נהיה יותר מתוקן אצלי. אני לומד לדבר את עצמי מחדש, ואני לומד לחבר את השורש שלי למציאות, כי יש נתק. יש נתק בין השורש לבין המציאות, ואז הדברים הם לא כסדר. זאת אומרת, כשהדברים הם לא כסדר, זה אומר שאני עושה דברים במציאות והם מנותקים לחלוטין ממי שאני. אני משקיע המון אנרגיות בלהיות מי שאני לא. וזה פלא גדול, כיוון שיש המון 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 אפשרויות להתעסק במציאות שהיא לא מחוברת. זה מאוד נגיש, זה נגיש כי העולם הפרקטי הרבה פעמים מבקש ממני להיות סטנדרטי, להיות בעצם כל מיני מושגים שהם ירגישו לי יותר בסדר. אבל כדי להגיע לסדר אני צריך לשחרר את הבסדר. זאת אומרת, יש איזשהו סדר מסוים שאני צריך להשליך כדי לקבל את הסדר הנכון לי, וזה פלא גדול. זאת אומרת, הסדר שאני צריך להשליך, הסדר שנקרא בסדר, זה בסדר שאני השלחתי אותו בפורים, שנקרא נהפוכו. ומפורים מתחילים ללמוד הלכות הפסח, כי עכשיו אתה יכול ללמוד מה זה סדר. זאת אומרת, אחרי שאתה יכול להשליך מעצמך את הבסדר, אתה יכול להתחיל ללמוד מה זה סדר שלך. כי יש בעצם איזשהו מאמץ נפלא
להסתגל למציאות. זה ממש מאמץ שהוא בעצם ברובו, ברוב הזמן הוא מאמץ שהוא פשוט נורא מתיש להסתגל למציאות. אני בודק ממוצע מה רוב האנשים בגילי עושים, ואני מנסה גם לעשות את זה. אם אני דתי, אני מנסה להיות דתי כמו כולם. אם אני, שלום עליך אחי, אם אני, בכל מיני מציאויות יש לי את המציאות שהיא נקראת בסדר. אני רוצה להיות בסדר כדי לא להיות בולט, כדי שהדברים יהיו בצורה של יישוב הדת. כשאני מתחיל לסגל את המציאות לכוחות שלי, אז משהו נפלא קורה. אני בעצם אומר, יש לי מקום בעולם, אני יודע שיש לי מקום בעולם, ועכשיו אני מתחיל לראות איך הוא מתבטא. זה מקוריות, זה ידרוש ממני לחפש את הפרצות של החיים בכל מיני דברים, כהנה וכהנה רבות. אבל זה לצאת למסע חדש של לחפש את הסדר שלי. יש סדר בקצב שלנו. בן אדם נגיד שיש לו קצב של צו והוא מנסה לחיות כמו ארנב, זה פשוט סבל לא נורמלי. אתה מכאיב לעצמך מהבוקר עד הערב כדי לנסות להיות בסדר של מישהו אחר. אבל נכון, אתה באמת בסדר, אבל אתה בסדר של מישהו אחר. ואתה לא בסדר שלך. בסדר שלי זה סדר פסח. אותיות הפרדס בהיפוך. שאני מחבר בעצם את השורש למציאות חיי יותר ויותר ויותר. כשאני לא מחבר את הדברים לשורש, אז מה שקורה זה שאין אישיות ברורה. האישיות שלי היא לא צלולה וברורה. ובעצם אנחנו מצליחים להסתדר ככה בעולם, להסתדר די ככה, בלי אישיות ברורה. אבל עיקר השפע שלך ושלך ושלי בעולם, הוא מגיע עם האישיות שלנו. פלא גדול. זאת אומרת, אני יכול להיות, בלי האישיות שלי, יכולה להיות מאורה בצורה מסוימת, ולנסות ליישר קו עם המציאות, להתאים את עצמי לקצב של הזמן, לאנשים, לסטנדרט, ואז אני מאבד את האישיות שלי. ואני יכול להחליט, האישיות שלי זה משהו שהוא עובדה בשטח, הוא מציאות, זה חלק מהמציאות. זה גם חלק מהמציאות, גם האישיות שלי חלק מהמציאות, ואז אני אומר למציאות, מציאות באמת, זה נכון, יש כמה דברים שאי אפשר להתווכח באמת, אני זקוק להם, אבל אני אעשה אותם בדרך שלי. בבחינת חומוס, עושים באהבה או שלא עושים. ממש בחינה כזאת. כשאין לי את החיבור לבפנים, אז מה שמגדיר אותי זה החברה. החברה מגדירה אותי, כי חברה וחבר'ה וחברים, ואנחנו כולנו, יש לנו עניין כל הזמן להגדיר. וכשאין לי את החיבור האישי שלי לעומק, לשורש, אז בעצם מה שקורה זה שזה הדבר היחיד שמגדיר אותי. אני כזה? אוקיי, אני כזה, בסדר. זאת אומרת, פעם אחת הגיעה איזו חברה יקרה, אמרה, אני יש לי יכולת מוזיקלית מדהימה, מטורפת, ורצון להיות מוזיקאית מדהימה, לא, היא אמרה לי, לא אמרה לי שיש לה יכולת, היא אמרה שיש לה רצון להיות מוזיקאית מדהימה. אבל יש לה יכולת מטורפת להיות מנהלת אדמיניסטרטיבית. פלא גדול. היא אמרה, זה הקללה שלי. אני מגיעה ללהקה, ישר הופכים אותי להיות המנהלת שלה. אני מגיעה לאירוע של אומנים, ישר אני הופכת להיות המנהלת האדמיניסטרטיבית. לא סובלת את זה, אבל זה מה שאני עושה. פלא גדול. זאת אומרת, החברה היא מגדירה אותי כי זה מה שנגיש. הם אומרים, וואלה, אתה כזה, אז אתה כזה. בטח. ואז בעצם כל התנועה שיש לי מול החיים היא תנועה של ריאקציה. אני מגיב. בעצם החברה אמרה לי ככה, אז אני אומר, בסדר. יש לך עבודה בתחום הזה והזה? בסדר, אז אני אלך לשם. יש מישהי שרוצה אותך בעולם? אוקיי, אז אני אתחתן איתה. יש מישהו שרוצה אותך בעולם? אוקיי, אז זה מדהים, זה מספיק מבחינתי, העניין הזה. זה בעצם גישה של ריאקציה, זה בעצם גישה שאומרת,
אני כל הזמן בתגובה על המציאות. גם ריאקציה של תגובה בעצם שמגיבה לא טוב למציאות, זה גם עדיין תגובה. זאת אומרת, אני קולט שאני באיזה מינוס היסטריה, אז אני מתחיל לרוץ ולחפש עבודה, זה הכל לגיטימי, אבל זה עדיין לא מציאת הסדר שלי הפנימי. זאת אומרת, אני עדיין עסוק בתרדות המציאות לכבות שריפות. התדר שלי כל הזמן הוא מכבה שריפות, מכבה שריפות, מכבה שריפות. כל הזמן. זה התנועה הטבעית שלנו כבני אדם, זה בעצם להגיב לחיים ולא לבחור. וזה נקרא המציאות שבה אני פועל למפרע. אני עדיין בעצם לא מצליח לעשות סדר בתוך החיים שלי. סדר זה בעצם אומר שאני רגע אחד מחליט שאני לא יכול לפעול מתוך התנועה הטבעית שקורית לי מול החיים, אני עוצר ואני בוחר. זה משנה את הכל. זה נקרא לעשות סדר. כי אני מגיב, אני מגיב, אני מגיב, אני נעלב ואני עונה. אני מתבשם באיזה מחמאה ואני ממשיך את זה. בחירות. כשאני בחירות, אז אני בחירות. פלא גדול. פלא. כל כולי זה בחירות. זה פלא גדול. כשאני בחירות, אני בחירות. פלא גדול. וזה נקרא חב בחירות, זה חלק שבו אני מתחיל להיות אדם בוחר. יש לי כל מיני מציאות שבהן אני רוצה לבחור בכל מיני דברים, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, פעם ביום, כמה שאני יכול, ככל שאני יותר מתרגל את זה, אז אני מגלה כמה זה כיף. אני לא פועל, זה לא קפריזי. זה יכול להתחיל מאיזה תנועה כזאת קפריזית, אבל זה לא, זה מציאות שאומרת, אני רוצה להוביל את החיים שלי ולא להיות בעצם נגרר אחרים כל הזמן. כל הזמן בריאקציה הזאת של כל הזמן להגיב, פלא גדול. פלא גדול. הרגע שביום, ברגע שאני עוצר פתאום ואני מסתכל, ואני פתאום תופס את עצמי נגרר, זה התחלה של ריפוי. זה התחלה של, עכשיו מתחיל פה ליל הסדר. עכשיו הגיע ליל הסדר. ליל הסדר זה הרגע שבו אני מרשה לעצמי ליצור את התנועה שימין נמתח ושמאל נכפף תחת ימין. זה נקרא הסבה. הסבה. זה תנועה כזאת. תנועה יוגית לא מאוזנת. זה הסבה. הסבה זה שאני מסב שצד ימין שלי הוא בעצם משפיע על צד שמאל שלי. צד ימין זה מה שנקרא בשפת האנגלית right, כמו שאתם רואים. איזה שפה השתבח שמו. right זה גם נכון. על צד שמאל שזה קטן. הנכון מתחיל להיות המלך על הקטן, פלא גדול. במקום שהקטן ימלוך על הנכון, אז צד ימין מולך על צד שמאל, זה הסבה. צד הסבה זה אומר זהו, אני נשמה, אני כבר לא שמה. זהו. זה הדרך שלי לצאת ממצרים, זה שמה שנכון הוא מה שיוביל לי את החיים, ולא מה שקטן. לא הקטן הזה. הקטן הזה הוא קשוח מאוד. קשוח ביותר. הוא משכיח לי בעצם את העוצמות הפראיות, המדהימות, המופות שיש בתוכי. זה סוד עצום. אריה הקדוש הוא מביא פלא. הוא אומר, מה זה הנס של פסח? מה זה הנס של פסח? הוא אומר בשפת הקבלה שזעיר אנפין קיבל פתאום גדלות המוחים, מוחים גדולים מאוד, ובלשוננו אנו, שפתאום ירד לעולם מוח גדול, שכל גדול. זה נס. הוא אמר, אם בני ישראל נשארים השכל הקטן שלהם, היינו אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו עדיין עבדים של פרעה, כי בחיים לא היינו יוצאים, בחיים לא היינו יוצאים. אבל פתאום משהו נפתח וקיבלנו שכל גדול. אומר, זה הנס. אין מצב לצאת ממצרים ומשום מקום בחיים עם שכל קטן. כי אתה מתחיל להיכנס לכל מיני קטנויות של ביטוח לאומי וכל מיני אנרגיות קשות ביותר. ושיקולים הרסניים ומחשבות מה יהיה איתי, אבל עוד 46 שנה ושלושה ימים אני צריך להחזיק מעמד, זה יוכל לתת לי עוד 3.90 שקל,
ואולי זה בעצם סיבה להיות במקום הזה עכשיו. חוץ מזה שיש קופונים לפני החג. קופונים לפני החג זה השוחד הגדול ביותר שיש. נו באמת, תעשה לי טובה, אתם קונים אותי בקופונים. פלא גדול. לפני החג, נמוך מצדכם. לשחק לבן אדם על החג. בעצם אין לי אפשרות לצאת מהמקום בו אני נמצא, כל עוד המוחין שלי הם בגודל של המקום. המוחין שלי קטנים, וסביב המוחין הקטנים נתפר לו כל המציאות של חיי, וכדי לפרוץ ולשבור את מציאות של חיי, אני חייב בעצם שהמוחין שלי יפוצצו אותם לגמרי. פלא גדול. שכל חדש, לב חדש לגמרי, הכל הרבה יותר גדול, הרבה יותר גדול. כל עוד, וזה הנס שלנו, זה הנס של פסח. איזה פלא גדול. כשאני מגיב מתוך ריאקציה, מתוך חיים של תגובה, אז משהו בתוכי לא אמיתי. אני בעצם לא אמיתי עם מי שנמצא איתי. אני עובד אצלו, איך אני יכול להיות אמיתי איתו? ומשהו גם לא אמיתי ביני לבין החיים. זאת אומרת, יש לי, הנקודה של השקר היא ביני לבין החיים, אני פתאום קולט שיש לי המון המון מקומות שאני אומר, זה בסדר, זה נחמד, ואני ממתיק את הדברים כאילו ממתיק אותם. אני דן לכף זכות, כאילו דן לכף זכות, אבל זה הכל התחבולות של השכל הקטן שלי, שאומר, טוב לי במציאות הזאת, אני מפחד ממציאות אחרת. טוב לי ככה, בקטנות הנחמדה הזאת, כי זה באמת, יש משהו מעבדות לחירות, מעבדות של צד שמאל לחירות של צד ימין. פלא גדול. פלא גדול. זה עמוק מאוד. אז יש לי מציאות בתוך החיים שאני בריאקציה, אבל ברגע שכל החיים שאני קולט כמה אחוזים ממציאות חיי, התגובות. בכמה אחוזים מציאות חיי אני בוחר, ובכמה מהם אני מגיב. זה ממש חשוב, כיוון שהמקומות שבהם, ברגע שאני קולט שרוב היום שלי הוא בעצם יום של תגובות, אז אני חוטא לעצמי, כיוון שהאנרגיות שלי הולכות על להגיב ולא על לחיות. והתיקון של סדר פסח זה שיתחיל בעצם דיבור חדש בעולם, ממני. דיבור של חירות, של בחירה. כדי להתחיל להיות אדם בוחר, אני לומד את הסדר הפנימי שלי מחדש. אני צריך להקשיב לעצמי עמוק, לראות עם איזה אנשים הדברים הם כסדר, ועם איזה דברים, עם איזה אנשים הדברים הם למפרע. אנשים שאיתם התחושה היא כסדר, זה אנשים שאיתם אתה לא מתרוקן בשיח. אין שם עייפות החומר. זה בן אדם שאתה אומר איתו, הפעולה היא כסדר. יש שם המון סוד עם השיח הזה. זה לא אומר שאני צריך לדבר איתו כל היום דברי תורה וחידושים, ולהגיד לו איזה מין מתח כזה, שאם לא דיברתי עם הבן אדם שלידי איזה דבר תורה של איזה מישהו, אז לא יצאנו ידי חובת עומק. נשמה, אתה יכול לגמרי לדבר על גלידה. לדבר על גלידה, אין עמוק מן הגלידה. ואין ססגונים מן וולט דיסני. וולט, די כה. 200 וולט דיסני. מאחורי כל דיבור חיצוני יש המון עומק אם אני נמצא שם. אם אתה אמיתי, זה הכי רוחני שיכול להיות. ואם אתה משקר, זה הכי לא רוחני שיכול להיות. הרבה פעמים אני בעצם משקר, קל יותר לשקר דווקא כשאני מדבר דברי תורה. למה זה קל? כי יש לי בעצם מאחורי מה להסתתר, זה נשמע טוב. יהיה יותר קשה לתפוס את השקר. מאחורי דברים מוסריים יותר קל לשקר, מאחורי דברי תורה יותר קל לשקר. כן, כן, אבל כשאני אומר, אני משליך את השנייה אחת, את המתח הזה, שהדברים כל הזמן יהיו נראים. ואני מתחיל לתת לדברים להיות, ואז פתאום הלב נפתח. ככה שיכול להיות ששני אנשים ידברו על שני דברים
הכי לא קשורים שיש, והם יפתחו את כל השמיים, והקדוש ברוך הוא והשכינה יתחתנו מחדש, והם יגידו, זה. זה רשב"י וחבורתו, זה הפלא הזה, פלא גדול. פלא גדול. אני זוכר שפעם הייתי בחתונה והייתה שם כלה וחתן שאני די בטוח שלא יצא להם לפתוח את ספר הזוהר, אבל המכתבים שלהם שהם הקריאו אחד לשני בחופה, הם היו פשוט רבי שמעון בר יוחאי. ממש פלא גדול, פלא גדול. כי כשאתה אתה, זה אתה. אז יש מציאות שבה אני כל הזמן מגיב מתוך הריאקציה של הפחד שלי בעצם להביא את עצמי, ויש להפוך את עצמי בעצם ליצור אקטיבי מול החיים, להתחבר לסדר העמוק. יש שתי צורות שאני בהן מתחבר לסדר, ואני רוצה לגעת בשתיהן. אחד זה צורה שנקראת לבחור, והשני זה צורה שנקראת להחליט. שני דברים, רוצה לגעת בשניהם. לבחור זה סוד הפסח, ולהחליט זה סוד המצה. לבחור. מה זה לבחור? לבחור זה לגעת במקום שאתה בחירות מדהימה, שאתה שם ושאתה פשוט בוחר. לבחור זה בעצם לא פעולה שאני עושה בצורה חיצונית. לבחור זה דבר שאני מקשיב למה שקורה בפנים ואני מיישם אותו, זה נקרא לבחור. זאת אומרת, זה לא זה או זה, אלא לבחור זה מה שנמצא בפנים, אני פשוט חי אותו. לכן בחירה היא אף פעם לא חיצונית, היא לא קשורה לבחוץ, היא פשוט מה שקורה בתוכי כבר המון זמן. אני לא צריך לבחור במשהו בצורה מלאכותית. הוא כבר קיים בי, כבר בחרתי עוד מזמן. לכן בהמון שאלות על בחירות בחיים שלנו, על הבחירות הכי קשות, בדרך כלל הבחירות הכי קשות בחיים שלי, שבהן אני בספק מטורף, זה בחירות שכבר אני יודע אותן מזמן. פשוט אין לי את האומץ לשמוע את מה שאני אומר לעצמי כל הזמן. מה שהגוף שלי אומר לי כל הזמן, מה שהנפש שלי אומרת כבר בצורה הכי פשוטה, בכל מיני שפות, ב-20 שפות שונות, זה בחירה. בחירה זה משהו, מלשון חירות, זה משהו מאוד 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 חופשי. זה האור של הבורא ששורה בתוכי, בתוכך, בתוכך, ואני... התורה נקראת תורה של חירות, והמכתב חרות על הלוחות. חז"ל אומרים, אל תקריא חרות, אלא חרות. המכתב חרות על הלוחות שבלב, זאת אומרת שבתוך הלב יש חריטה עמוקה של בחירה, של מה זה חופש, מה זה חירות. ברגע שאני מנסה לבחור מבחוץ, אז אני לא מחובר לאותו נקודה שחרותה בתוכי. אני עדיין מנסה להיות בעולם של התקפיה, של כפייה. אני עדיין מאמין בסבל וכאב כדרך חיים, ואני עדיין לא מאמין בחירות כדרך חיים. וזה מאוד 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 כואב, כי כשאני מאמין בסבל וכאב, אז זה בוודאי מה שאני מקבל. כשאני לא מאמין, אז יש סיכוי שזה לא מה שאני אקבל. פלא גדול. אבל כשאני מאמין בחירות, אז אני מקשיב לבחירות של חירות. מה אתה באמת רוצה לעשות? מה באמת אתה רוצה לעשות? המכתב חרות על הלוחות. פסח זה מלשון דילוג. קורבן הפסח הוא קורבן הדילוג. זה הקורבן אולי הכי גדול שאני יכול להקריב. זה בעצם אני מקריב את התקיעות שלי. זה מה שאני מקריב. זה נקרא קורבן הפסח, פלא גדול. קורבן הפסח זה בעצם קורבן... עדיף שלא, כן. קורבן הפסח
זה קורבן שבו אני בעצם מקריב את המחויבות שלי למי שהייתי. אני מקריב את המחויבות, אני בעצם מקריב את המחויבות שלי לכאב, מקריב את המחויבות שלי למלנכוליה, מקריב את המחויבות שלי לריאקציה מול החיים, כי יש לי את כל הסיבות להיות עכשיו מבואס 90 שנה. את כל הסיבות. רק על מה שדפקו אותי, מגיע לי להיות דפוק 90 שנה. אם יותר, אולי יותר, אם יתנו לי לגבורות 80 שנה, 90 שנה, נראה כמה נזכה להיות דפוקים. ואני בוחר שלא לעשות את זה. אני בוחר שלא להיות קורבן הכאב. לא אני, לא בא לי להיכנס לנעליים האלה. לא למען שום דבר. זה נקרא קורבן הפסח, זה קורבן של דילוג. זה פתאום, פתאום משהו קפץ שם בצורה שהיא... בצורה שהיא כאילו קצת נראית לא שפויה כלפי חוץ. אפילו כלפיי, כלפי חוץ, ולכן זה נקרא קורבן הפסח, כי בן אדם נראה כאילו מתפסח על דעתו. פלא גדול. בגלל זה זה נקרא קורבן פסח, כי כשאתה חושב על עצמך, מה, אני אחיה בחירות, אנשים יחשבו שאני משוגע, שהתפסחתי על דעתי. מה קרה אתה? התפסחת על דעתך? כן. אכלתי את קורבן הפסח. פלא גדול. דילגתי מהתקיעות שאני שרוי בה כבר 800 אלף שנה. אני דינוזאור של תקיעות. ואני קולט שאני... ששחרור זה משהו שהוא בעצם, הוא בעצם לא תלוי בזמן, פלא גדול. האור החיים הקדוש הוא מגלה סוד גדול, שבהתחלה הקדוש ברוך הוא אמר, אני אתן לבן אדם לחיות איזה מלא זמן, 800-900 שנה, שיקח לו זמן, כי זה צריך לעבור תהליך. בן אדם הוא יצור שצריך לעבור תהליך, עד שהוא יצא מהתקיעות, קלט שאנשים חיים להם שם, מטושלח, אנשים... וכל הג'מה הקדושה שהייתה שם, אנשים העיפו שם 700 שנה, 800 שנה, עפו בכיף שלהם ועדיין נשארו תקועים. אז הוא אמר, זהו, אני נמאס מהדבר הזה, אני מקצר את הסיפור. ובן אדם, אם אתה רוצה להשתחרר, תשתחרר. אתה לא רוצה להשתחרר, אל תשתחרר. זהו, נגמר, זה נגמר הסיפור הזה. פלא גדול. סוד גדול. אור החיים הקדוש, מילה במילה. רק אל תשאלו אותי אחרי זה איפה זה כתוב, כי אז אני מסמיק. אני מושג איפה זה כתוב. פלא גדול. פלא גדול. חברים, זה עמוק מאוד, כי אני באמת יכול להישאר במילים של תהליך כל ימי חיי. אבל כשאני טועם את טעם קורבן הפסח, זה הרגע שאני טוען שהדברים לא חייבים להיות ככה, ולא אכפת לי אם אני אראה מתפסח על דעתי. זה הדבר היחיד השפוי שאני יכול לעשות עכשיו. פלא גדול. הבחירה היא מגיעה בשלבים. מה הכוונה מגיעה בשלבים? בשביל לבחור, אני צריך שהדברים ירדו מלמעלה למטה. לקבל את המוחין הגדולים שלי אחרי זה עד עולם המעשה. יש ארבע אותיות של שם הוויה, יוד והי ווה והי, יש את קוצו של יוד. הם רומזים לחמש תנועות של התמוצצות. התנועה הראשונה זה רצון. מתרוג לי רצון. רצון למשהו אחר. זה כבר התחלה של חירות. מתעורר לך התמוצצות של רצון, לתפוס אותה. לרצות משהו, אז אני מבין שיש לי פה איזו אפשרות אחרת. אחרי זה מסתלק לי הרצון, ופתאום הרצון מתקשר במחשבה. אני מתחיל לחשוב את מה שרציתי. ומחשבה בהרהור. הם כנגד כתר, חוכמה ובינה. הרצון הוא בכתר, המחשבה היא בחוכמה, והערעור הוא בבינה. כי הערעור הוא לוקח את המחשבה ומתחיל להפוך אותה להרים, על הרים, על הרים, הרי הרים. זה נקרא ערעור. בעצם אני מתחיל להיות קצת אובססיבי על הרצון הזה. אני מצחצח שיניים וחושב על זה. אני נרדם, אני חולם על זה בלילה. אני מתעורר, אני חושב על זה. אני קולט שאני באובססיה, ולא בא לי לרפא את האובססיה הזאת, בא לי להישאר איתה, כי אני
אחרי זה פתאום החירות מגיעה לעולם הדיבור. עולם הדיבור זה בעצם... עולם הדיבור זה בעצם, אני אומר לעצמי את האמת. אשתי היקרה, כמובן, היא גילתה לי איזה סוד גדול, שכל פעם שאני אומר לה, אם אני אומר לעצמי את האמת, אז, 3 נקודות, היא קולטת שזה הולך להיות בלגן רציני עכשיו. היא אומרת לי, לא. עוד פעם בעצם אתה שולף את הטרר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 
לעצמי את האמת, אז בעצם הרגע הזה שאני מסכים להגיד לעצמי את האמת, זה רגע שהוא בעצם הולך לי, שהחיים שלי משתנים באותו רגע. כי אני בעצם מסכים להגיד לעצמי את האמת, זה תמיד נורא מפחיד אותי להגיד לעצמי את האמת, כי היא תמיד לא פרקטית. ואני מבין שזה עכשיו יהיה סיפור רציני, עד שזה יגיע מעולם הדיבור לעולם המעשה, זה עכשיו יהיה סיפור. וקודם כל להצליח להעביר את זה מרצון, מחשבה והברור, שאלה בעצם השלבים היותר, יחסית יותר פשוטים. החלק של להגיד לעצמי את האמת זה כבר חלק שהוא לתת נוכחות שזה פתאום בעולם, פח, לתת לזה נוכחות. אני רוצה לעשות הסבה, כן? הסבה כמו שאני עושה בליל הסדר, הסבה, 4 פעמים אני עושה הסבה. הסבת מקצוע, הסבת זוגיות, הסבת הורות, והסבת חיבור לעצמי, פלא גדול. כנגד 4 לשונות של גאולה. אני בעצם רוצה לעשות הסבה בכל החלקים שלי מול החיים, פלא גדול. זה נקרא להסב. אבל להסב על צד שמאל, על הצד הקטן. שהסבה תמיד תהיה הסבה למען גדילה. כל פעם שאני אומר לעצמי את האמת, אני עושה הסבה. פלא גדול. זה ההתחלה של ההסבה, כי כרגע נהיה שינוי. מההפך להפך. רבי נחמן אומר שכל ההתחלות קשות, עכשיו ברגע הזה עשיתי שינוי שהוא היפוך, והיפוך זה דבר מאוד מאוד קשה. ואחרי זה אני מגיע למקום שאני עובר מדיבור למעשה. מדיבור למעשה זה עוד עניין. כי כדי לעבור ממצב שאני אומר לעצמי את האמת, למצב שאני אומר לעוד בן אדם את האמת, זאת אומרת, בן אדם שאני לא אמרתי לו את האמת הרבה זמן, שזה בעצם הקושי, אז אני מבין שעכשיו אני אצטרך להתמודד עם אחד מהדברים הקשים ביותר, להתמודד עם אי נוחות. זאת אומרת שלא יהיה עכשיו נוח באווירה, כיוון שנוחות זה משהו ש... הוא ממכר. הרמוניה זה אחד מהשמות הגדולים של היצר הרע. פלא גדול. הרמוניה. רק שיהיה הרמוניה. רק שיהיה טוב לכולם. ואנשי ההרמוניה שאני מודה ומתוודא שיש לי נטייה להיות ביניהם, זה בעצם מציאות שיכול להיות לי שיקול לא להיות אמיתי כדי לשמח את הבן אדם שלידי. אני אומר, אני אעשה הכל כדי לא לגרום לגבה ממנו להיות מבואסת. כן. הרגע שבו אני אומר לעצמי את האמת, זה בעצם הרגע ש... זה הרגע שבו אני מצליח לעשות איזושהי תפנית שאומרת, רגע, יש את ה... הוא באמת שמח, זה טוב, אבל זה גם טוב שאני אהיה שמח. כן, וזה משהו שאנחנו... בעצם זה כלל מאוד מאוד פשוט, שיכול לאפשר, והרבה פעמים כשסובל אותו. הוא לא מבין למה אני לא סובל אותו. מה זה, סתם מצב רוח רע שקמתי בו? כן, סתם מצב רוח רע שקמתי בו. הרגע שבו אני מסכים להיות אמיתי עם עצמי מול הבן אדם שלידי, זה רגע שאני אוכל להתחיל לאהוב אותו. זה רגע שאני מוריד את הדברים מדיבור למעשה. זאת בחירה עצומה. אני צריך ללמוד איך לעשות את זה, לכן צריך להתבשל בכל אחד מהשלבים. זה לא כזה פשוט. לפעמים אני קולט שאני צריך להתבשל ברצון המון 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 זמן, או במחשבה המון זמן. לפעמים אני צריך להתבשל בלהגיד לעצמי את זה, בלופים, עוד ועוד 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 פעמים, עד שאני אומר עכשיו אני כבר מוכן להוציא את זה לעולם.
זהו, עכשיו אני מוכן. קיבלתי את הגיבוי שלי מעצמי, ועכשיו אני מוכן לסדר פסח. זהו, עכשיו זה סדר פסח. זה מקום שיוצא מעולם הסוד שלי, עד לעולם הפשט שיוצא ממני. וזה מה שאני מדבר. וכשיש בן אדם שאיתו אני זוכה לעשות סדר פסח, זה כבר גאולה. בן אדם אחד בעולם שאתה יכול לעשות איתו סדר פסח, זה כבר גאולה עצומה. שאתה מדבר איתו, והוא לא יחשוב שאתה התפסחת על דעתך. כיוון שהוא מעריך את מידת האמת. לכן כל מבקש אמת, הוא מחויב להתמודד עם רגעים של אי נוחות בחיים שלו. כל מבקש אמת. אין בן אדם שהוא לא מבקש אמת, שהוא לא יצא להתמודד עם הניסיונות האלה, של להיות באי נוחות. זאת אומרת, להגיד את האמת שלך מול בן אדם שזה לא בא לו בטוב. וזה בסדר שזה לא יבוא לו בטוב, זה לגיטימי. אין שום עניין שזה יבוא לו בטוב או לא. אבל עצם זה שהנחכת פה אמת, זה עשית פה משהו אמיתי מאוד, נפלא מאוד. אז זה דרך אחת שהיא נקראת, דרך אחת אקטיבית להביא את עצמי נקראת בחירה. הדרך שנייה האקטיבית להביא את עצמי נקראת החלטה. החלטה זה מלשון חליטה. שמעתי את זה פה בשם אחת החברות. בחתונה שלה. קלה, עוד קלה, שמעה את זה בחתונה שלה. יעל קדישה, צוקרמן, כן. החלטה זה לשון חליטה, פלא גדול. מה זה אומר שהחלטה זה לשון חליטה? זה אומר שאני לוקח, אני מחליט לקחת איזה נקודה שנמצאת בחיים שלי כבר ולהוציא ממנה את הטוב שלה. גם מצא זה לשון מיצוי. לכן ההחלטה היא כנגד המצא והבחירה היא כנגד הפסח. פלא גדול. החלטה זה בעצם דברים שאני כבר חי אותם, ואני קולט שאני כרגע עושה אותם, אני מחליט להיות בהם. מה זה מחליט להיות בהם? הכוונה, אני מתחיל להוציא בהם טעם טוב. כיוון שכל עוד אני נמצא שם ואני לא מחליט להיות שם, אז אני לא מוציא כלום מהמקום שבו אני נמצא, וזה פשוט מעייף אותי, זה מתיש אותי. אני לא מקבל אור חוזר מהמקום, ואני לא נותן שם את עצמי. ברגע שאני מחליט להיות איפה שאני נמצא, אז דברים מתחילים להשתנות. פתאום במקום הזה, זה פתאום מקום שמקבל את האישיות שלי. שוב פעם, אני לא רק בריאקציה, אני לא רק רוצה בעצם לסמן וי על המקום, או אני בעצם יוצא מהמקום של התגובתיות, שבעצם התגובה, מה שהיא אומרת, זה רק העיקר שהכל יהיה בסדר, זה הכל. זה העיקר. שכולם יהיו מרוצים ממני, שאני אגיע בזמן לעבודה, שאני אצא שבת הביתה מהצבא, שאני עבור את הגלגול הזה בסדר. זה ריאקציה. הרגע שבו אני מחליט, זה בעצם תנועה אחרת לגמרי. זה אומר, אני לוקח את מה שקורה פה ואני מתחיל ליצור מזה מפעל זיקוק בבית שלי. אני הולך להפוך את החיים שלי למזקקת אהבה. אני לוקח דברים שנמצאים פה ואני מתחיל לראות אם אני יכול לעבוד איתם. אבל הרבה מהבחירות שבחרתי באופן לא מודע, גם לא החלטתי להיות בהן. אז אני גם לא יודע בעצם אם זה היה בחירות טובות או לא. כיוון שהבחירה וההחלטה הן חברות אחת של השנייה. אני יכול לבחור בבן אדם, אבל לא להחליט שאני נמצא איתו. ואז אין המשכה לקשר, כי אני בעצם לא מצליח להחליט משם ולהוציא את מה שהיה אמור לצאת. ההחלטה זה בעצם נוכחות מוחלטת של המציאות שלי, שזה סוד המצע, של מיצוי הרגע. וההפך מההחמצה שלו. אני לא הולך לפספס את זה עוד ועוד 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 את החיים שאני כבר חי. כשאני מחליט, אני בעצם בוחר לקחת חלקי אהבה מהחיים שלי, ואני אה
איזה בדיקות. אפשר לעזור לי מזה. תודה. כן. יש מישהו שם? תודה. כן, תודה. לא, בסדר. כן, תודה רבה. אני פשוט עם אחוז ריכוז שלי המופלא, המכילה, שורך הנשמה שלי. אז בעצם החלטה זה בעצם אומר שאני, המקום שאני כבר נמצא בו, אני לוקח ממנו את הדברים הטובים שלי. אני מתחיל לקחת ממנו חלקי אהבה. זאת אומרת, מקום שאני לא משקה בו את האנרגיה שלי, אני גם לא אקבל ממנו את האנרגיה שלי. זה מה שקורה. מקום שבעצם כל הבקשה שלי זה כבר לסיים אותו, זה מקום שיהיה לי עוד יותר ועוד יותר כבד להיות בתוכו. זה המציאות. זאת אומרת, דבר שאני לא נותן שם את עצמי, אני גם לא מקבל שם את עצמי. זה כלל מאוד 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 עמוק שאני משתדל להזכיר אותו פעם בכמה זמן, שאנחנו אוכלים את עצמנו. זה מה שמזין אותנו כל הזמן. אני אוכל את עצמי, הכוונה שאני מביא אנרגיה שנקראת אור ישר, ואני ניזום ממנה שזה נקרא אור חוזר. זאת אומרת שמקום שאני נמצא שם יום שלם בחוסר מוכיחות, זה מקום שהוא בעצם, אני מקבל שם מעט מאוד מזון של אהבה. זה מאוד מאוד מתיש להיות במקומות שאני פשוט לא נוכח שם. יש הרבה מקומות שמאפשרים לי להיות לא נוכח בהם, והרבה פעמים אני בוחר דווקא להיות שם. כי אני לא יכול להתמסר כרגע למקום שיזדקק לנוכחות שלי. לאט לאט יש לי עניין לבחור במקומות שאני מחליט להישאר שם. פלא גדול. כיוון שבחירה והחלטה הם שני חברים מאוד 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 טובים, ושניהם בעצם מחוברים אחד לשני. אם אני מחליט בלי לבחור, זה יכול להיות פעולה מאוד מאוד כואבת. מאוד כואבת. כיוון שכשאני מחליט בלי לבחור, אני מחליט דברים שהם לא טובים לי. אני פשוט משקיע את כל האנרגיה שלי במציאות שהיא רעה לי. אנשים שהם לא נעים לי להיות לידם, הם לא טובים אליי. יש לי את הפחד הזה להגיד, לא טוב לי במקום הזה. למה יש לי את הפחד הזה? כי אני לא יודע אם אני אמצא מקום אחר יותר טוב. אבל אם אני באמונה בטוב, אני אומר רגע, לא טוב לי פה, אני אחפש מקום שהוא טוב לי. ואני אבחר בו, אני אבחר במקום שאני מחליט להיות בו. אז בהרבה פעמים, כיוון שבחרתי במקומות שלא בחרתי בהם בעצם, כי מאמר השיר לא בחרתי לבוא לעולם, לא בחרתי בשמי הפרטי, מי שזכה לראות קשר משפחתי. אני זכיתי לראות את כל הפרקים בזמנו. אז אחרי שבעצם בחרתי באופן לא מודע בכל מיני דמויות שמסתובבות לי בחיים, מכיתה ג' ד' וכן הלאה, אז אני, נורא קשה להיות איתם, אז אני לא החלטתי להיות שם. ואז אני פשוט, אני רק מגיב שם שהכל יהיה בסדר. אבל הסדר מבקש ממני, הסדר פסח מבקש ממני להחליט ולבחור. לא להחליט מתוך מקום פוגעני שהוא לא בוחר, אלא ההחלטה והבחירה הן קשורות ושזורות אחת בשנייה. ההחלטה זה המצע. שאני לא רוצה להחמיץ אף רגע בחיים שלי. אני בעצם, בפסח, רבי שמעון בזוהר אומר שהמצה זה לחם רפואה, זה לחם של ריפוי, מה שנקרא מדיצינה. למה זה לחם ריפוי? כי זה לחם שעשו אותו עם נוכחות מלאה. מרוב היסטריה שהוא לא יחמיץ, אז פשוט חבורה של אנשים פשוט היו שם בנוכחות מלאה, לא, הם כאילו עפו שם, אין מציאות שמישהו שם צף לאיזה מקום אחר כזה. טה-נה-נה-נה-נה, מתחיל ללוש כזה, אתה מצק, אין לי שמציאות כזאת. אנשים בנוכחות... הייתי משגח כמה חדשים, זה מלחיץ? וואו, איזה נשאר. וואו, זה להיות משגיח על זה, זה מפחיד, וגם שמישהו משגיח עליך, אתה לא יכול להיות בעצם... שמונה עשרה, חי מינוטים. בדיוק, זה מה שנקרא, אני מחליט. אז בסדר, אז המצע זה קיצוני מאוד, זה באמת, זה מזון קיצוני ביותר. באמת, התורה ציוותה אותנו לאכול מזון רדיקלי לחלוטין. אף אחד לא יגיד שהיהדות מאוזנת, אין שום דבר מאוזן ביהדות שלנו. השתבח שמו לעד. איזה אוכל רדיקלי, אנשים בהיסטריה, נשים.
הילדים שלי אמרו לי, אבא, למה אנחנו לא עושים מצות בכולנו? אמרתם, תאמינו לי שאתם לא רוצים לאכול את המצות שאני אכיל. אין מצב שאני אעמוד בזמן של עצמי, לא יכול להיות. אלא אם כן, אנחנו עושים דקות זמניות. יעקב יצא כמלך דקות בערך. אז בעצם הנקודה פה העמוקה היא נקודה שבעצם אני מתחיל לראות את עצמי בתודעה אחרת, תודעה של מיצוי. עכשיו, זה מאוד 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 מעייף להיות במיצוי כל הזמן של החיים. אנחנו לא כל השנה אוכלים מצה. אנחנו אוכלים גם פיתות ושאר מיני רעלים למיניהם. וזה בסדר, כי העולם הוא מלא בחוסר דיוק. העולם, חלק מהיופי של החיים זה שהם לא מדויקים. אבל עצם זה שאני יודע שיש פה מציאות שבה אני, מקומות שאני מפספס אותם באופן כרוני, זה מקומות שהרפואה שלהם זה המצא. אני מתחיל למצות שם את הרגע. אני קולט שאני באופן כרוני מפספס את הקשר שלי עם הילדים שלי, או עם הזוגיות שלי, או עם ההורים שלי, או עם עצמי. כל פעם קורה שם איזה משהו שמתפספס לכל מיני כיוונים אבסטרקטיים כאלה ואחרים. התיקון לדבר הזה זה המצא. לכן הבחירה תלויה בהחלטה, וההחלטה תלויה בבחירה. הן תלויות אחת בשנייה. חלק מהמצווה של קורבן הפסח זה לאכול אותו ביחד עם מצה. כמו שכתוב, על מצות ומרורים יאכלו. זאת אומרת שהקורבן הפסח שהוא נוגע בדילוג שלי, בחירות שלי, בבחירה שלי, אני אוכל אותו ביחד עם המצה, עם הרצון שלי להחליט להיות במה שאני אבחר. ההחלטה היא מאוד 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 שקוף מירר, כמו שאני אומר באנגלית. פלא גדול. סודם, המירר. סתירה לי שלא כדאי להגיד את האות רייש באנגלית. מירר, מרור. המרירות זה בעצם שיקוף עמוק לחלק, תנסה לזכור מה לא עושה לך טוב ותשתדל לא לבחור בזה שוב פעם. זה המרור. זאת אומרת, תנסה, זה ממש חשוב בבחירות שלנו לזכור מה עושה לי רע בחיים. ממש להגיד את זה, זה עושה לי רע. זה עושה לי רע. יש בזה משהו שאולי עושה לי גם טוב, אבל זה גם עושה לי רע. זה עושה לי רע. עושה לי רע שאנשים מצוננים נמצאים לידי. לא בגלל שיש להם שפעת, בגלל שהם לא מחייכים אף פעם. עושה לי רע. לא מסוגל, מה אני אעשה? יש לי בעיה. לא מסוגל במרחב שאנשים עושים לי פרצוף כזה שהם מלפפון חמוץ כל הזמן. לא יכול. גיליתי את זה לפני כמה זמן, הפסקתי להיות במרחבים כאלה. פשוט לא נמצא במקומות כאלה. מה, אתה מוותר לעצמך? בוודאי שאני מוותר לעצמי. בוודאי. ואני עושה את זה לכתחילה. אם אני לא אוותר לעצמי, מי יוותר לי? אתה תוותר לי? פלא גדול. המרור הוא מאוד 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 חשוב לזכור את המרירות הזאת כדי לא להגיע אליה שוב פעם. בבחינת תחשוב פה. אכילה, יש לי המון סרטים מצוינים שרצים לי בראש כל הזמן. תחשוב פה. והנקודה היא לכרוך את המרור עם המצה, עם הפסח, כמו הלל, זכר למקדש. וואו, כי זה מרחב מקודש. זכר למקדש זה כשאני כורך את המצה והמרור והבחירה שלי ביחד, ואני אומר, אני עכשיו בוחר, ברגע הזה, אני בוחר בבחירה שאני אחליט להיות שמה, ואני זוכר מה עושה לי רע. עכשיו, הזיכרון של מה עושה לי רע, הוא משפר לאט לאט את הנוכחות שלי יותר. זה מעגל שאני צריך בעצם את שלושת החלקים האלה. פלא גדול. רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, קדושת הלוי, יש לו ספר נפלא שנקרא קדושת לוי, קדושת הלוי, לרבי לוי יצחק מברדיצ'ה, שזכותו תגן עלינו. רק להגיד את השם הזה זה פשוט מתיקות נפלאה. מומלץ בחום, כל מיני מצויות בשביזות להגיד, רבי לוי יצחק מברדיצ'ה. כן, פלא גדול. אז רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, הוא אומר, יש מחלוקת בתורה, הקדוש ברוך הוא קורא לפסח חג המצות. ואנחנו קוראים לפסח חג הפסח. למה זה?
אומר, בגלל שהקדוש ברוך הוא מתפאר בישראל שהם יודעים לעשות מצות. וישראל מתפארים בקדוש ברוך הוא שהוא יודע לגאול בכוח הפסח, פלא גדול. כל אחד מתפאר בשני, אני לדודי ודודי לי. כל אחד בעצם מתפאר בשני. פירוש העניין זה שהבחירה שלי, שהיא נקראת בעצם הגילוי של הקדוש ברוך הוא, שהיא נקראת בעצם פסח, היא אומרת, אתה יודע מה יעזור לי לבחור? אם אתה תלמד להכין מצות. זאת אומרת, אם אתה תחליט להיות פה, זה מה זה יעזור לבחירות שלך בחיים? פלא גדול. והמצה שלי, שזה בעצם ההחלטה שלי להיות כאן, היא פשוט מתפארת בפסח, בכוח לבחור. היא פשוט אומרת, וואו, מאז שאני החלטתי להיות פה, אני יודע מה אני רוצה. כי אני בעצם המון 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 זמן לא ידעתי מה אני רוצה. כי אף פעם לא הייתי פה בעצם. כל הזמן הייתי, החלקתי דברים, בעיקר החלקתי את האישיות שלי. זה לא הנקודה לא להתפשר על שום דבר, הנקודה היא להביא את האישיות שלך במלוא תפארתה, במלוא הדרה, במלוא יופייה. כי יפה יפייה, ואי אפשר להסתיר אותה יותר. שלי להתגלות, הבחירה שלי לבחירות טובות זה הגילוי של הנשמה שלי, זה להתגלות, זה גילוי האישיות שלי. הבחירה וההחלטה והזיכרון הם שלושתם בעצם מאפשרים לי להתגלות בעולם. יש לנו בקשה בליל הסדר, בעצם אנחנו מקבלים מוחין גדולים, פתאום יש איזו התרחבות המוחין, לכן לפעמים זה יום שהוא לא כזה פשוט. כי אתה אומר, וואי, מתרחב להם מוחין, ומה אני עושה במקום הזה? אבל עכשיו אני פה, מה אני אעשה? מה, אני עכשיו אלך לבית של השכן, שהוא... הוא הסבה. הסבה במחשבה, הסבה בהירור, הסבה בדיבור, והסבה במעשה. סדר פסח הוא גם בעצם מבקש ממני עכשיו, בימים האלה, להתחיל לסדר את הבית. כן, רק את הבית הפנימי אני מדבר. להתחיל לנקות, חברים, להתחיל לנקות. קודם כל, לנקות את החדרים העליונים של הלב. לנקות, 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 לנקות ממקומות שגוזלים לך את האנרגיה. מקומות שבהם אתה חי את הריצוי. מקומות שבהם אתה פשוט מוציא שוב פעם את הכוחות שלך על הדברים הלא רלוונטיים והם גוזלים לך את כל היום, אפילו שאתה אומר שזה רק 4-5 שעות. כי אתה יודע שאחרי 4-5 שעות האלה של הייבוש חיים, אתה לא רוצה לעשות כלום. זה שבועיים אתה צריך לנוח אחרי 4-5 שעות כאלה, וכשהם קוראים לך כל יום, אז אתה מבין שאתה צריך אחרי זה שנת שבתון, או שנתיים שבתון, או 3 שנים שבתון. יש לנו בעצם את הבקשה הזאת לנקות לאט לאט את הלב ולראות אולי זה כן אפשרי. אולי אני אומר לעצמי מהר מדי שזה לא אפשרי. אולי זה כן אפשרי. אולי יש דרך יצירתית שבה זה אפשרי היום להיות יותר אדם חירותי ופחות אדם מגיב. כל שנה אני מבקש להיות יותר חירותי מול החיים שלי ופתאום אני אומר זה לא שאני צריך ליפול על החיים שלי כבד אלא כל פעם לנקות קצת מהריאקציה שלי מול החיים. יש לי אמונה גדולה שהגאולה הרבה יותר קרובה ממה שחשבתי. שהדברים הרבה יותר פשוטים ומסובכים. שזה אפשרי ושזה פה. אנחנו מבקשים לא רק גאולה, אנחנו מבקשים את הגאולה הקרובה. השתא בעגלא ובזמן קריב. אנחנו רוצים דווקא את הגאולה שנמצאת בזמן הקרוב. אני לא מתעסק בגאולה שנמצאת בזמן הרחוק, זה לא מענייני. לא שם אני משקיע את כל הכוחות חיים שלי. אספר לכם סיפור נפלא שסיפרה לי אותו כמובן שתי יקרה כמובן חילה שאני קצת חוזר על הביטויים פה. סיפור נפלא מאוד. איזה סיפור.
היא גם הסבירה לי אותו, אז עוד יותר נהניתי. על הבעל שם טוב הקדוש, זכותו תהיה מגן עלינו. אמן. אז הבעל שם טוב הקדוש, הוא היה חי אחרי תקופה מאוד מאוד כואבת וקשה של מושג שהיה נקרא משיחי שקר. היו שניים כאלה שהיו מאוד מאוד דומיננטיים. אחד קראו לו שץ, שבתאי צבי, והשני קראו לו יעקב פרנק. יעקב, בדרך כלל שם טוב. והבעיה במשיחי שקר, שהם תמיד מביאים איתם איזה דיבור של אמת. תמיד. אם לא, אז זה לא היה נוגע בלב. שבתאי צבי הביא איתו את הכוח שהיה חסר ביהדות אז של כוח העוצמה. ויעקב פרנק הביא איתו את הכוח של האהבה. אלה שני כוחות שאנחנו כל כך, כל כך, כל כך זקוקים להם. רק ששבתאי צבי, העוצמה שלו הגיעה מתוך חוסר אהבה לזולת, חוסר אהבת הפשטות, חוסר אהבת אנשים וכעסנות שהגיעה ביחד עם העוצמה. וזה משיח שקר לגמרי, אנחנו לא רוצים כזאת עוצמה. לא עוצמה שמוחקת את האחר, אלא עוצמה שמעצימה את כל השאר. יעקב פרנק הביא איתו אהבה, הוא היה אומר, אני סך הכל יהודי פשוט, והתחיל לעשות אהבה עם כל העולם, כפשוטו. וגם לא זאת הייתה כוונת המשורר. בעל שם טוב, הייתה לו איזו בקשת עומק גדולה לחבר עוצמה עם אהבה מחדש, שהם לא מגיעים מתוך הפצע, מתוך הכאב, מתוך הסדק, אלא שהם באים לרפא את אותם מקומות. שהם כן לגמרי לגמרי מחוברים לילד, אבל שהם מביאים את הילד שהוא יביא, הוא יהיה ילד מרפא, וילד מתרפא. יום אחד הבעל שם טוב הקדוש החליט לרפא את הכאב העמוק שנקרא יעקב פרנק. החליט להיכנס לעובי האהבה ולתקן אותה בשורש. לרפא את הפצעים שהוא הביא אז באותה תקופה, שהוא גרם לאכזבה מהמושג אהבה והפך אותה כאילו היא כואבת. גילו לו בשמיים, אמרו לו, שמע, רבנו הקדוש, באמת, אתה כל כך עמלת על החיבור בין שמיים בארץ, על להביא אהבה לעולם, אבל הסדק כל כך כואב, הפצע כל כך כואב, שאתה לא תוכל לעשות את זה לבדך. אתה חייב סיוע של אדם שהוא לגמרי, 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 לגמרי מחובר לשורש האהבה. שהוא לגמרי, לגמרי, לגמרי בחירות אפילו יותר ממך, ככה. הוא רואה? הוא רואה כבשים, הוא רואה צאן. אמר, אני הולך אליו. עלה להרים איפה שגילו לו, והחליט להתחבר ביחד בכוח אחד לרבי משה הרועה. אבל הזהירו אותו, רבי משה הרועה הוא בחירות טוטלית, מוחלטת. הבן אדם unplugged, unplugged, בלי פלאגין לחלוטין. טוב, הוא עולה להרים, והוא מסתכל מבין השיחים, רואה שם את רבי משה הרועה, מרים את הראש לו כלפי שמיים, אומר, ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, אני פשוט אוהב אותך. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. אני אומר את זה ואני נזכר בבנייה אהרון, זיכרונו לברכה, שהוא היה אומר דיבורים דומים. גם הוא זכותו תגן עלינו. מסתכל לשמיים ואומר, ריבונו של עולם, אין דברים כמוך. תקשיב, אני חייב להגיד לך, אם היו לך כבשים, הייתי פשוט רואה צאן של הכבשים שלך. אבל אין לך כבשים. אז מה אני אעשה? אני אקפוץ בשבילך. בן אדם מתחיל לקפוץ ולקפוץ ולקפוץ, איזה חצי שעה הוא קופץ. קופץ, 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 כולו באורות, קופץ. אומר לו, אני אנוח ואני אקפוץ עוד מעט. ובעל שם טוב מגיע אליו, בנגלה השנייה של הקפיצות, הבן אדם כבר שעה קופץ, אומר לו, רבי יהודי, אני רוצה לדבר איתך. הסתכל עליו, רבי משה עושה לו, הוא הסתכל על הבעל שם טוב, מה קרה? ככה. אומר לו, למה? הוא אומר לו, אני לא יכול לדבר איתך. אמר לו, למה? הוא אומר, אני בעבודה, אני שכיר יום, לא יכול לבזבז את הזמן, לבזבז דקה. הסתכל על הבעל שם טוב, אתה צוחק עליי. הוא אומר לו, אני לא יכול לדבר איתך.
אמר לה, אני הסתכלתי לך עכשיו שעה וחצי קפצת, מה אתה מדבר? אתה כולך פה באיזה טרפה, מה אתה מדבר? אומר לו, לא, זה אני עשיתי הסכם עם המעבידים שלי, שכל מה שקשור ביני לבין אלוהים הם מאפשרים לי, הם יודעים שזה משהו שאני לא יכול להתחייב עליו. אבל כל שאר הדברים מדבר עם אנשים, אני לא מדבר רק בענייני הדת שלי. זה דברים ביני לבין הדת שלי, זה הכל. אומר לו, אני גם דברים שקשורים לדת שלך. אמר לו, אז דבר איתי, בסדר, אשמח לשמוע. אומר לו, שמע, אני רוצה לתקן תיקון עמוק של הכאב שהביא לעולם יעקב פרנק. שהביא לעולם מי? יעקב פרנק, לא שמעתי עליו. אוקיי, נלך יותר אחורה. על בית המקדש שמעת? לא. טוב, נלך יותר אחורה. על אברהם אבינו שמעת? לא. טוב, אני אספר לך את כל הסיפור. נשאר איתו הבעל שם טוב, סיפר לו על אדם הראשון ועל חווה, ואחרי זה על אברהם, יצחק ויעקב, חורבן בית המקדש הראשון. עברנו המון סבל, המון המון סבל. מה אתה אומר? וואו, זה נורא. זה נורא, נפתחות לו העיניים, בן אדם בחיים לא שמע את זה. אומר לו, כן, תשמע, זה ממש... טוב, עכשיו, זה היה הסיפור של הדת, כי אני ממש רוצה להמשיך. אומר לו, לא, לא, עכשיו יש אפשרות שאתה ואני נתחבר ונרפא את כוח האהבה ביחד. אומר לו, טוב, בשמחה. אומר לו, יש פה מעיין איפשהו באזור? אומר לו, כן, פה, בתחתית ההר. אתה יכול לקחת אותי לשם? כן. הסתכל האיש, רבי משה הרואה, נשקף על ההר והתגלגל. עד ללמטה כמו ילד והתחיל לצרוח על שם טוב הקדוש אמר באמת הבן אדם מתעלה עליי, אני בחיים לא חשבתי שיהיה דברים כאלה, אין דברים כאלה. רץ הבעל שם טוב הקדוש מאחוריו והוא מתגלגל לו מעבר לעבר עד שהגיעו לקרקע, הוא היה מלא באפר ובקוצים ותשעים, קם, אמר גן עדן, גן עדן. אומר לו, עכשיו נכנסים למעיין? אמר לו, כן, נכנס, קפץ למעיין ושחר המעיין. יצא מהמעיין, ראו בשמיים שאור גדול יורד לעולם ומיד עלתה מידת הדין ואמרה, יש סדר בעולם. נשמעו מרחוק פתאום פעמונים, נהייתה שריפה בעיר, שמע את זה האיש, אמר, יש שריפה, כבשים שלי, אני הולך לבדוק מה שלומם. אומר לו, אבל יש לנו אהבה להביא לעולם, אנחנו צריכים לתקן את העולם. אומר לו, לא, אני רק צריך להיות עם הכבשים שלי עכשיו, אבל שמחתי להיות איתך, אתה אדם נפלא. חיבק אותו ונשק אותו, והמשיך לדרכו. הסתכל לבעל שם טוב הקדוש ואמר, אתה ידעתי שכשבן אדם מחובר לחירות שלו באמת, הוא מחובר רק לחירות הקרובה שלו. אבל יבוא יום והחירות הגדולה, האינסופית, ההוליסטית, העולמית, הקיומית של היקום, היא תהיה כל כך קרובה כמו הכבשים של אותו בן אדם. כי ברגע שהיא תהיה קרובה כמו הכבשים, הוא בוודאי יהיה רועי צאן שלהם. פלא גדול, זה עמוק עמוק. יש לנו את התפילה להתחבר מחדש לחירות הפשוטה שלנו, קרובה לנפשי גאלה. אני לא מדבר על גאולה רחוקה, אני מדבר על הגאולות הקטנות שלנו ביום יום. זה הגאולות הגדולות. גאולה מצטרפת לגאולה, וכבשה מצטרפת לכבשה. ותמימות מצטרפת לתמימות, והבעל שם טוב הקדוש מנגן על החליל שמנהיג את התנועה הזאת. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. לקבל את הבחירות שלנו השנה, לשנה שהיא לא קורבנית, שהיא מדלגת, שהיא ממצה, שיש שם שיקופים מבורכים שיגדילו כל אחד ואחת מאיתנו. איזה זכות, איזה זכות.